הכנה לשינה. הרבש, מאמר 875, ג' קווים ד'. מטרם שאדם זכה לצאת מאהבה עצמית ולזכות לעשות הכל בעל מנת להשפיע, הנקרא לשמה, הגם שאדם לומד את כל אלה העניינים כמו שהם, אבל הם רק בבחינת שמות בלי שום ביאור, היינו שאין לו שום השגה באלו הדברים שלומד, כי אין לו שום ידיעה בהחומר של השורשים העליונים המכונים בשם שמות הקדושים או ספירות ופרצופים. וניתן לנו ללמוד את הדברים העליונים המכונה חוכמת הקבלה הוא רק בדרך סגולה, משום שהם יכולים להביא לאדם רצון וחשק להידבק בהבורא, מחמת קדושת העניינים שמדברים השמות הקדושים.